כדורגל. הדת הרשמית זה כדורגל. יש להם אפילו כנסייה על שם דייגו ארמנדו מרדונה. בירושלים גם מאוד אוהבים כדורגל, אבל על זה לא נדבר. אשתי, פאולה, שעלתה לפני 30 שנה מארגנטינה, אומרת, בארגנטינה גם יכולים לטלנובלות. טלנובלות טובות יש בארגנטינה, אבל גם פה, אם אתם רוצים לשמוע אחת. לפני הרבה שנים עלה מלוד אלם חמודות לירושלים והלך לחפש עבודה אצל גדול עשירי ירושלים. טננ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 نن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 ن
כזה. לכלבה הייתה בת, רחל, יפה וענוגה, שהוא הועיד אותה לאחד מהשירי העיר. משפחת ולרו, נקש, ספרה, או מינימום גיידמק. עקיבא, בוא. קיבלתי עליך המלצות טובות. המשימה שלך לקחת את העדר הזה, בעוד שנה להחזיר לי אותו כפול, ואני גם אכפיל את שכרך. המגורים שלך שמה, הבית הזה, מחוץ לתחום. זה ברור? בהצלחה. עקיבא לקח את העדר, האכיל אותו, השקע אותו, לקח אותו, החזיר אותו, ובאמת, באביב הבא, העדר מוכפל. עקיבא, בוא. שמעתי שהכפלת את העדר. אני אכפיל את שכרך, אבל בשנה הבאה. בינתיים תמשיך במשימה. יום אחד ירדה רחל מהבית הגדול היפה וראתה את הרועה צאן של אביה, והתאהבה בו. אבא, אני אוהבת אותו. תקשיבי טוב. בדיוק, תקשיבי טוב. יש לך שתי ברירות. או שאת מתחתנת עם איזה ולרו או נקש, או מינימום גיידמק, או שאת והרועה עוזבים את הבית ואין לכם שום חלק ונחלה בו. רחל בחרה בעקיבא, וכלבא שבוע הוציא להם כרטיס אדום. הם עזבו את הבית בלי פרוטה, ולקחו זה מטבע מאחד מרועי ירושלים. כסף למיטה אפילו לא היה להם. אז הם ישנו על הקש והחציר. כל בוקר היה רבי עקיבא, עוד לא רבי, תכף יגיע. עקיבא היה מוציא קש משערה של רחל והיה מבטיח לה. רחל, יבוא יום והקש יהפוך לזהב. אני אתן לך כתר של זהב בראשך, ירושלים של זהב. וידוע שירושלים של זהב נקנית בדמים רבים, אבל לעקיבא אין גרוש. רחל מאוד אהבה את עקיבא, ומחאה את מחליפות ראשה על מנת שילך ללמוד. הוא הלך ל-12 שנה, חזר, הלך לעוד 12 שנה, וחזר בראש 24,000 תלמידים, והיה ראש וראשון לכל חכמי ירושלים. כולם נהרו אחריו ושתו בצמא את דבריו. מהצד רואה את זה הנציב הרומי הרשע. טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה-נה-נה. טורנוס רופוס. שהיה קצת אפס רופס בטורנוסיותו. וכמו לכל רשע, הייתה לו אישה יפה, רופינה. מה זה יפה? כשהיא עוברת ברחוב, הנשימה נעתקת מגרונך, אתה מחסיר פעינה ופעימה, והיא לא מפתירה אחריך אפילו לא מבט אחד. כשטורנוס רופוס ראה את רבי עקיבא, עכשיו רבי, עם כל העשרות אלפי תלמידים, אמרנו לעצמו, וואלה, יש פה בעיה. מה נעשה? התנצחות. אולם אצטדיון מלא מפה לפה, אני שופט, רבי עקיבא, הוא עושה טעות קטנה, השופט מוציא לו כרטיס אדום והוא עף מהמגרש. הזמין אותו ביום המיועד, בשעה היעודה. האצטדיון באמת היה רעש גדול, מלא מפה לפה, ויציע מכובדים, שם יושבים כל הגיידמקים והוולרואים וכל החבר'ה האלה. היין והוויסקי נשפך שם, כמים והפטיפורים והמנג'טים הקטנים עם כל הסחוג והערק. אז כל הטיפורים בירושלים, סומוס, קופות, כל כן. כל זה כיד המלך. נשמעת שריקת הפתיחה. טורנוס רופוס יורד את השאלה הראשונה, ורבי עקיבא מכניע אותו. ולא פעם אחת, 4 פעמים. טורנוס רופוס
חוזר הביתה, אבל וחפוי ראש. רופינה, היהודי הזה רימה, הוא רימה אותי. אני יוציא נגדו צו מעצר ויוציא אותו להורג. תורנוס, חכה, אולי אני אנסה את כוחי, והוא עוד יזחל אליך על 4. באותו יום הוא יצא למשחק חוץ, המשרתים לא בבית, ורופינה, אישה צנועה, ממש צנועה, חיכתה לו בלבוש כמעט בלי. רבי עקיבא דופק על הדלת, טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה-נה-נה. רופינה פותחת את הדלת, רבי עקיבא מסתכל על זה, והוא עושה 3 דברים. יורק, בוכה וצוחק. למה ירק? כן, ירק, למה ירק? כאן יש מחלוקת. יש כאלה אומרים ירק בבחינת טי, איזה שיקסה יפה. יש כאלה טוענים ירק בבחינת טי. אני לא באתי לפה בשביל זה, זה לא לרמה שלי. לרבי עקיבא. למה בכה? כי הוא ראה בעיני רוחו שבעוד 50 שנה היופי המדהים שלה יהפוך לעפר רימה ותולעה. וידוע שהתולעה לא מבחינה בין יפהפייה נרדמת לענק ירוק ומפחיד. למה צחק? בכל מקרה, מה היה שם? היה, לא היה. עזוב, לא ידוע, אבל מה שידוע בוודאות, שרופינה מתאהבת ברבי עקיבא, ושולחת איתו מתנות זהב לדרך, בשקית כזה, שילך. רבי עקיבא לוקח את הזהב, הולך לצורף ואומר לו, תכין לי בבקשה מזה כתר של זהב, ירושלים של זהב, ברגע שזה מוכן, לשלוח שליח EMS על אופנוע, ישר לרחל. כשתורנוס רופוס חוזר הביתה ושומע שרבי עקיבא היה במגרש הביתי שלו, חמתו בוערת בו, הוא מוציא נגדו צו מעצר ולוקחים אותו לקיסריה להוציא אותו להורג. איך נגמר המשחק הזה? האם רופינה שרצה לטמון פח לרבי עקיבא ובסוף מתאהבת בו? היא זאת? אולי תורנוס רופוס שכשסרקו את בשרו של רבי עקיבא במסרקות ברזל עמד מהצד וחיכך את ידיו? אולי רחל שחיכתה כל ימיה לרבי עקיבא, וכשיצא נשמתו באחד הביאו לה את ירושלים של זהב. הקש הפך לזהב. אני לא יודע בדיוק מי ניצח פה, אבל מה שבטוח זה שגם בירושלים וגם בארגנטינה, כשהולכים לראות משחק כדורגל, יורקים, בוכים וצוחקים. האמת, אני לא כל כך מבין בכדורגל, וגם לא כל כך בטלנובלות, אבל על הטלנובלה הזאת מגיע לרבי עקיבא הגביע העולמי.